אנחנו רואים תכונה מאוד מיוחדת של משה רבנו, כמו כל הזמן. אפילו שהעם דיבר נגד אלוקים, אמר קצה, קצה נפשנו, נפשנו קצה בלחם הקלוקל, נחשים, שרפים, בכל זאת כתוב, ויבוא העם אל משה, אחרי שדיברו עליו לשון הרע, אחרי שדיברו לו יפה, התפעל השם ויסר מעלינו את הנחש. משה רבנו התפלל, כותב רש"י, מכאן למי שמבקשים ממנו מחילה, שלא יהיה אכזרי מלמחול. רש"י אומר, תדע לך, יש אנשים שפגעו בהם, יש אנשים שהעליבו אותם, יש אנשים שהרסו להם את החיים, מה שנקרא. אומר לך רש"י, תדע לך, אפילו עשו לך רע, תמחל. נכון, זה קשה מאוד. זה קשה מאוד להעביר על המידות ולמחול, זה מאוד מאוד קשה. כדי שנצליח להתגבר על המידה הזאת, באמת נצליח לסלוח אחד השני, יש ספר חסידים, שזה אחד הראשונים, כותב דבר נפלא. תדע לך, יש אדם ששונא את החבר שלו, תדע, אפילו שיש לך שונא לחברו, תדע לך כמה שהוא עשה לך רע וכמה הוא שונא אותך, ביקש ממך מחילה, ואם כבר עשה לו רע שאינו יכול למחול לו, למה הוא כבר נפטר, אל ימהר להתפלל להעניש את חברו, אל תחפש שינקמו בשני. יותר מזה, שים לב, שיש חשש ברגע שאדם מקפיד על השני ולא מוחה לשני, שהוא או זרו או הילדים שלו יגיעו לידי המידה הזאת, והבן שלו, או אפילו הוא בטעות, יעשה את זה למישהו אחר, יענישו אותו ואת זרו על דבר שיתפלל שיעניש חברו על ידי תחינתו, זאת אומרת שהוא לא מחה לשני, וכמו שהוא לא מחה לשני, לא ימחרו לו לא. ואדם שלא מוחל, הוא נקרא אכזרי. רש"י כותב, שלא יהיה אכזרי מלמחול. כבר מישהו פגע בך. כל אחד מאיתנו עבר את החוויות שמישהו פגע בו. אין כזה, אנחנו, איך אומר החזון איש, הלוואי ונעבור את ה-70 שנה בעולם הזה, ולא נפגע בשום יהודי. אבל כבר פגעו בך, מה אתה מחזיק בלב? מה זה יעזור שאתה מחזיק בלב? זה יעזור לך כבר. ביקש ממך מחילה, אמר לך, תסלח לי, טעיתי. מה זה יעזור שאתה מחזיק בלב? זה לא יגיד לך, בן אדם לא יחזור את הטעות, ביקש ממך סליחה, יותר הוא לא יעשה את זה, ואתה ממשיך ללכת עם קפדה בלב, תדע לך, יבוא יום, אתה תעשה טעות דומה למישהו אחר, ואותו אחד שעשית מולו את הטעות, גם כן יקפיד. יקפיד ויכעס, ולא ירצה לסלוח, מידה כנגד מידה. ולפעמים זה עם הילדים, הילדים שלנו. כמו שאדם מקפיד עם אחרים, מקפיד עם השכנים, מקפיד על החנייה, מקפיד, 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 ככה יהיה איתו ביחד. לעומת זאת, אדם שמוחל וסולח, גם לא ימחלו ויסלחו. ותבדקו את מה שאני אומר. יש אדם, נתנו לו מכה קלה באוטו, לא קרה כלום, אבל הוא קופץ והולך ומחפש, להוציא כסף כמה שאפשר. יבוא יום, הוא ייתן מכה באיזה אוטו יוקרתי, מאוד מאוד יקר, ייתן מכה שם, יבוא, יתבעו אותו גם כן. אני מכיר סיפור, אני מספר את זה פה בסיפור בשינוי פרטים. על אדם מסוים שנסע בערב פסח לקניות, נסע עם הרכב של אבא שלו, וכשהם יצאו, באו לצאת מהחניה, נכנס בה עם רכב. ככה בדלת, נתן לו מכה בזמן שהוא יצא מהחניה. זה הזוג אנשים מבוגרים, אותו מבוגר ראה אותו, אמר לו, אתה המתנה שלי לפסח, היה קצת לחוץ. מה אני אגיד, נשלם לך את הכל, רשם לו. אותו בחור, אותו בן, הלך הביתה, הראה לאבא שלו את האוטו עם המכה. אמר, אבא, תראה מה קרה וזה אפשר. אמר אותו אבא, מסתכל, מסתכל, אומר, טוב, מה אני אגיד לך, כמה זה מכה פה? 500, 600 שקל. עזוב. ואז הוא מתקשר כמה לשלם, אומר לו אותו אבא, עזוב, מכרו לך, לא צריך לתקן את זה, עזוב, אני אתן מכה בתוך הדלת מבפנים, טק, ניישר את הפח, גם ככה זה לא אותו הכי חדש בעולם, זה בסדר, אני מוכל. כמה זמן אחרי כן או לפני כן, לא משנה, כמה זמן אחר כך שהיה. אותו ילד, אותו בחור, היה צריך לנסוע עם הרכב. של נסע הוא עם רכב. והוא נתן מכה לרכב של מישהו אחר. נתן רכב למישהו אחר. ואותו אחד יצא מהרכב, דפק תהי את האוטו, כן דפק, לא דפק, אוטו של חברה, אוטו לא של חברה, והיה שם ויכוח קטן, הבן הזה אמר, מה שתרצה נשלם, מה אני אעשה, נזק זה נזק. לאחר מכן, ככה עבר זמן, אותו אחד שהאוטו שלו קיבל את המכה, מתקשר לאותו בחור, אומר לו, תשמע, עזוב, החברה דיברה, זה השמאי רכב של החברה, אמר, זה שום דבר, הוא לא, הוא, זה מסתדרים, לא צריך לשלם שום דבר.
תראה, מידה כנגד מידה. צריכים להבין שהעולם הזה מנוהל מידה כנגד מידה. אתה מוכל לשני, הם ימחלו לך. אתה אחד שמקפיד שתופסים לך את החניה, ומקפיד שמישהו עושה רעש בלילה, ומקפיד ומקפיד ומקפיד, נראה לך, גם עליך יקפידו. זה ככה זה, זה ככה זה. אתה לא מוכן לסלוח לאחרים, גם לך לא ייתנו לסלוח. ואני אסיים בעוד מעשה אחד, מאוד מאוד, מאוד מאוד חשוב, ככה, שגם כן, הכרתי איזה סיפור כזה, שאני אספר את זה גם כן משוני פרטים, שהייתה, היה איזה אדם אחד שעשה עבירות מאוד חמורות, עבירות מאוד מאוד חמורות. וכשהוא נפטר, אז הוא בא בחלום לאחד מבני הבית שיסלח לו על העבירות שהוא עשה בו. ואותו אחד דיבר איתי ואמר לי, תשמע, אני רואה אותו בחלום, הוא מבקש שאני אסלח לו, ואני, קשה לי ככה. אמרתי, מה זה יעזור לך שתקפיד בלב? אפילו על העבירות החמורות האלה שהוא עשה. מה זה יעזור שתחזיק בלב? תמחה לו וזהו. ואז הוא הדליק נר לעינו נשמתו, אמר כמה פרקי תהילים, באמת מאז הוא לא בא לו בחלום. מה זה יעזור לך שהשני יצטער? למה להחזיק בלב? קפדות, קפדות. ביקשו לך מחילה, כבר עברו 5, 6, לפעמים אנשים הולכים עם מטען של 10, 15, 20 שנה, הוא זוכר מה המורה שלו עשתה לו בכיתה ד' ה' ו'. די כבר, תסלח, תעביר. ואפילו לא ביקש ממך סליחה, אתה לא רואה את הבן אדם הזה, אתה לא נפגש איתו, המורה הזה מזמן אתה לא רואה אותו, אתה מנהל אתה לא רואה אותו מזמן, את האור מזה, את... מה עכשיו מחזיק בלב כל הזמן? אי אפשר לחיות ככה עם כל מיני קפדות. לעומת זאת, האדם הזה מנועל מידה כנגד מידה, כמו שאתה סולח לאחרים, כך יסלחו לך. אתה סולח לאור שגזל לך, הקדוש ברוך הוא יזמן את אותו אחד שגזלת ממנו, שהוא יסלח לך גם כן. אתה מוכל, ההוא שפגע בך, הקדוש ברוך הוא יגרום להוא שילך לישון בלילה, יגיד, הרי אני מוכל וסולח, שיוסלח לך גם כן. ככל שאתה מוכל וסולח לאחרים, כך משמיים יגלגלו שכל אלה שסביבך יסלחו וימחלו לך. זה מידה כנגד מידה. העולם הזה מנועל כמידה כנגד מידה. בוא ננצל לזה, בוא נשתמש בזה לטובתנו. נמחה לשני, ולא יודע כך ימחלו לנו. ויהי רצון שהקדוש ברוך הוא באמת ימחה לנו על כל מעשינו, נזכה לשלום אמיתי ואהבת חינם. שבת שלום.